אתם מאזינים תוכנית האירוח המרכזית עם הזמר שניר כהן. טוב, דוד, יש לי זוג חברים שהיום חוגגים בריתה לבת הראשונה שלהם, בעצם ביתם הראשונה, כן, הבכורה. וקוראים לה... עכשיו שומעים אותך, כן. מזל טוב, מזל טוב. תודה, תודה. שעה טובה. וקוראים לחבר היקר שלי, משה ציון, ולאשתו שולה. משה ציון ושולה. אני רוצה לאחל לו הרבה הרבה מזל טוב. קודם כל, ציון, אתה איתי הכי יקר? אני איתך, אח שלי היקר. אז בלייב אני רוצה להגיד לך שאני אוהב אתכם, ושיהיה לכם הרבה מזל טוב, בעזרת השם. נחגוג לכם הערב בעזרת השם בבריתה של אורפז. נכון? אורפז. אורפז, כן, אמרתי אורפז. כן. ואתה יודע מי אצלי באולפן היום, ברדיו? לא, אתמול אני יודע מי היה. טוב, אני יכול להאמין לך שאתה עסוק עכשיו עם כל עניין האירוע, אז לא שמת לב, לא התעסקת עם פייסבוק. אם אז אני אתקן אותך שדוד דהרי, מי שהביא את הלהיט לוגם אצלי באולפן, יחד עם החבר והזמר אביב חשמונאי. ציון, אז דוד דהרי, שהביא את הלהיט לוגם ביחד עם דקלון, אתה מכיר אותו, נכון? נכון, בטח. אז אני רוצה שהוא יקדיש לך עכשיו שיר בלייב. אז אני מניח רגע אותך מהמיקרופון, אתה איתי על הקו, אוקיי? אתה שומע אותו, בסדר? נכון. יאללה, בשבילך מכל הלב. תודה, אח שלי. הופה, מזל טוב לציון ושולה. שעה טובה. אורפז, כן? ישמחתני בקל אמונה, יישא ברחמת אדוני. ישמחתני בקל אמונה, יישא ברחמת אדוני. כן, אני נהנה, נראה לי אני מביא אותך כל יום לפה. שדי ימלא תאוות ליבו, מגן בצינה יהיה סביבו, ויער אותו וישן נתיבו, לגמור ולשמור דרכי אדוני. ישמחתני בקל אמונה, יישא ברחמת אדוני. ישמחתני בקל אמונה, יישא ברחמת אדוני. מזל טוב לציון ושולה. איזה שמח אנחנו עושים לכם פה. זה חלק קטן מההופעה של דוד דהרי, אם אתם רוצים אותו לאירוע, חברים. בראשו יצווה ברכות עצומות, יישא בכל עת כנער שלמה. בוא יבוא ברינה נושא אלומות, יזכה ויראה ישועת אדוני. ישמחתני בקל אמונה, יישא ברחמת אדוני. ישמחתני בקל אמונה, יישא ברחמת אדוני. ציון, אתה נהנה איתנו? כן, הלאה, ממשיכים, לא עוצרים בעצור, עוד לא נגמר השיר. יישא ברחמת אדוני. ישמחתני בקל אמונה, יישא ברחמת אדוני. שדי ימלא תאוות ליבו, מגן בצינה יהיה סביבו, ויער אותו וישר נתיבו, לגמור ולשמור דרכי אדוני. ישמחתני אמונה, יישא ברחמת אדוני. תאמין לי שאני שומע אותך, כבר לא מעניין אותי הפלייבק. שאני שומע אותך כבר לא מעניין אותי הפלייבק, תאמין לי. ציון, אתה איתי הכי יקר? כן, אח שלי היקר. אז זה היה בשבילך ובשביל שולה. אנחנו רוצים לאחל לכם המון מזל טוב, בריאות לילדה,
בריאות איתנה, ככה אומרים, יש לומר. ובעזרת השם ניפגש בערב. אמן. אני אוהב אותך, וגם דוד הארי וגם אביב חשמונאי. תביא איתך את דוד הארי שישיר את זה. אני אשמח, אם הוא ירצה לבוא, אתה יודע מה? אם הוא בא, אני אומר לכל הזמרים, אתם רק אוכלים היום, הוא רק שר. אני רוצה ליהנות ממנו. לא, אני צוחק, יש לנו כמובן שימירון האהוב ואת עופר בדיחי, יש הרבה עניין שם באמת. אם אין להם מה לעשות, הם באים איתי, אין בעיה בכלל, יאללה סגור. קלידנים, עניינים, הכל מסודר שם, יש את איקו, הכל פיקס, נכון? כן. יאללה כפרה, שיהיה לך בעזרת השם הרבה מזל טוב, מכל צוות רדיו 5, רדיו מזרחית ורדיו אזור. תודה, תודה. ביי נשמה, דש לכולם, ביי ביי. טוב, זה חבר שאני מאוד אוהב. תוכנית האירוח המרכזית. מדינת ישראל זקוקה לתוכנית אמיתית שתוציא אותנו מהבוץ.